שלום חברים, במפגש הקודם אנחנו דיברנו על הקדמה לספר יהושע ט', לפרק ט', וראינו שיש אה, שני סוגי עמים. יש עמים שגרים רחוק, במקרה כזה אנחנו יכולים להציע להם לחיות איתנו בשלום, שישלמו מיסים, אבל אנחנו מצידנו כמובן לא נוגעים בהם, ויש את העמים הקרובים שגרים בתוך השטח של מדינת ישראל, של ארץ ישראל, ועליהם נאמר משפט מאוד מאוד חזק, לא תחיה כל נשמה. אנחנו לא יכולים להשאיר אותם בחיים, והסיבה שמסבירה התורה, למה אנחנו צריכים כך להתייחס אליהם? כדי שלא ילמדו אותנו את התועבות, את העבודה זרה, את השחיתות, את המעשים הרעים שלהם, וזאת הסיבה שאנחנו לא יכולים להשאיר אותם בחיים. היום אנחנו נמשיך ללמוד את פרק ט' ונראה מה יצא מהמצווה הזאת, האם יהודים הצליחו לקיים אותה. בתחילת הפרק כתוב ככה, ויהי, כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן, בהר, ובשפלה, ובכל חוף הים הגדול, אל מול הלבנון, החיטי והאמורי, הקנעני, הפריזי, החיבי והאבוסי, והתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל פה אחד. כן? עם ישראל נכנס לארץ, ועכשיו כל העמים האלה באים להילחם עם ישראל. האם באמת כולם אולי היו כאלה שהיו שונים, שלא רצו להילחם נגד עם ישראל? אולי הם חשבו שאין להם סיכוי להילחם נגד עם ישראל? כתוב כך, ויושבי גבעון, שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולאי. כן, הם הבינו, בואנה, יש פה איזה עם מאוד מאוד חזק. אנחנו מפחדים שסתם להילחם נגדו, לא יצא לנו טוב. ויעשו גם המה בעורמה, וילכו ויצטיירו ויקחו שקים בלים לחמוריהם, ונודות יין בלים, ומבוקעים ובצוררים. הם אמרו, בואו, אנחנו נתלבש כאילו שאנחנו באנו מרחוק. הם כן לקחו בגדים, בגדים ישנים, ושקים עם חורים, נוד יין, זה הכוונה, כאלה כלים שהיו שמים שם יין, גם הכל בלוי ומבוקע עם חורים. ונעלות בלות ומטולאות ברגליהם, וסלמות בלות עליהם, וכל לחם צידם יבש היה נקודים, הלחם עם נקודות של עובש, נעליים ישנות. Uh, כן, סלמות, מלשון סלמה, כמו שמלה, הכל יבש, הכל uh, בלוי. וילכו אל יהושע אל המחנה הגלגל, ויאמרו ויומר, אליו ואל איש ישראל, מארץ רחוקה באנו, ועתה כירתו לנו ברית, כן, ואין, באנו מרחוק, עכשיו בואו נעשה ברית שאתם, uh, אנחנו חברים. Uh, ויאמר איש ישראל אל אחיבי, אולי בקרבי אתה יושב, ואיך איחרות לך ברית? שמע, אני לא מכיר אותך. אולי אתה עובד עליי, אולי אתם גרים פה אה, קרוב. ויאמרו אל יהושע, עבדיך אנחנו. ויאמר אליהם יהושע, מי אתם ומאין תבואו? כן, אנחנו חייבים לחקור אתכם. אנחנו לא מאמינים לכל אחד. ויאמרו אליו, מארץ רחוקה מאוד באו עבדיך, לשם אדוני אלוהיך, כי שמענו שמעו. ואת כל אשר עשה במצרים, בואנה, מה זה מרחוק? ממש מרחוק. ואת כל אשר עשה לשני המלכי אמורי, אשר בעבר הירדן, לסיחון מלך חשבון ולאוג מלך הבשן, אשר בהשטרות, כן, אנחנו יודעים כמה אתם חזקים. ויאמרו אלינו זקנינו וכל יושבי ארצנו לאמור, קחו בידכם צידה על הדרך, ולכו לקראתם ואמרתם אליהם, עבדכם אנחנו ואתה, כירתו לנו ברית, כן? אז אנחנו שליחים של הזקנים, של המושלים ששלחו אותנו וכדי שנכרות אתכם ברית. זה לחמנו חם, הצטיידנו אותו מבתינו, ביום צאתנו ללכת אליכם. ועתה הנה יבש, והיה נקודים. תראו, כשיצאנו, לפני מלא מלא זמן, הוא היה חם, הוא היה טרי, ועכשיו תראו, הכל עם נקודות. ואלה נודות היין, אשר מילאנו חדשים, והנה התבקעו, ואלה שלמותינו ונעלינו בלו מרוב הדרך מאוד. תראו, הלכנו כל הדרך, תראו איך הבגדים שלנו נראים. ויקחו אנשים יצדם, ואת פי אדוני לא שאלו. כן, בני ישראל האמינו להם, כי עשו להם הצגה טובה, והם אפילו לא שאלו את השם, האם אפשר לכרות איתם ברית? ויעש להם יהושע שלום, ויכרות להם ברית לחיותם, כן, הוא... עשה איתם הסכם שהוא משאיר אותם בחיים. וישבעו להם נשיאי העדה, הנשיאים של שבטים, של עם ישראל, כולם נשבעו לאותם הגבעונים. ויהיו, ויהיו מקצת שלושת ימים אחרי אשר כרתו להם ברית, וישמעו כי קרובים הם אליו, ובקרבו הם יושבים. פתאום אחרי שלושה ימים הם גילו שאותם גבעונים בכלל חיים פה קרוב, כן? Eh, כמה שעות הליכה, והם כבר שמה, והם הבינו שהם עבדו עליהם. וישאו בני ישראל, ויבואו אל עריהם ביום השלישי, ועריהם גבעון, והכפירה, ובערות וקריית יערים. אלה ארבע ערים של הגבעונים. ולא יקום בני ישראל, כי נשבעו להם נשיאי העדה, באדוני, אלוהי ישראל, ואילונו כל העדה על הנשיאים. ויאמרו כל הנשיאים אל כל העדה, אנחנו נשבענו להם, באדוני אלוהי ישראל ואתה לא נוכל לנגוע בהם. כן, הם כל כך כעסו על הגבעונים, שהם באו אליהם, אבל מצד שני, הם אמרו, אנחנו לא יכולים לעשות להם כלום, אנחנו כבר נשבענו. ושאלו את הנשיאים, למה אתם עשיתם את זה? אמרו, נכון, טעינו, אבל זהו, אין מה לעשות. אנחנו כבר נשבענו בשם השם, אסור לנו לעשות כלום לגבעונים. זאת נעשה להם, ואחיה אותם. לא יהיה עלינו קצף, על השבועה אשר נשבענו להם. יש לנו פתרון, אנחנו לא נהרוג אותם, כי אסור לנו להפר את השבועה שכבר נשבענו. ומה אנחנו נעשה? ויאמרו להם הנשיאים, יחיו, ויהיו חוטבי עצים ושואבי מים לכל העדה. כאשר דיברו להם הנשיאים, כן, אנחנו, אתם תעשו עבודות הכי קשות, אתם תהיו חוטבי עצים ושואבי מים. ויקרא להם יהושע וידבר עליהם לאמור, למה רימיתם אותנו? כן, יהושע בכל זאת רוצה להבין, למה אתם באתם ורימיתם אותנו לאמור, רחוקים אנחנו מכם מאוד, ואתם בקרבנו יושבים, ואתה ארורים אתם. כן, אני מקלל אתכם, ולא יכרת מכם עבד וחוטבי עצים ושואבי מים לבית אלוהי. כן, אני מקלל אתכם שאתם אף פעם לא תהיו באמת חברים שלנו. אתם תמיד תעשו את התפקידים הכי הכי גרועים. ויענו את יהושע ויאמרו, כי הוא עוגד עוגד לעבדיך, את אשר ציווה אדוני אלוהיך, את משה עבדו לתת לכם את כל הארץ. ולהשמיד את כל יושבי הארץ מפניכם, ונראה מאוד לנפשותינו מפניכם, ונעשה את הדבר הזה. אנחנו יודעים טוב מאוד מה uh, כתוב בתורה, מה שלמדנו אנחנו, כן, בשורה הקודם, לא תחיה כל נשמה, ולכן אנחנו למעשה הצלנו את נפשנו. ואתה איננו מידיך, כטוב וכישר בעיניך לעשות לנו עשה, ויעש להם כן, ויעצל אותם מיד בני ישראל. ולא הרגו ולא הרגו אותם, כי יהודים לא רצו להפר את השבועה שנתנו לגבעונים. ויתם יהושע ביום ההוא חוטבי עצים ושואבי מים לעידה ולמזבח אדוני עד היום הזה אל המקום אשר יבחר. כן, אז מאז ועד התקופה שהנביא כותב את הדברים האלה, הגבעונים, בעצם היו עם התפקיד הזה של שואבי מים וחוטבי עצים, אבל הם היו מרוצים שבסופו של דבר הם הצילו את החיים שלהם, כי אחרת, כמו שלמדנו בפרק הקודם, בהקדמה לפרק ט', היינו צריכים אולי להרוג אותם, אז הם העדיפו לעבוד אותנו, עבודה קשה, אבל לפחות להישאר בחיים. תודה רבה, נתראה בפרק הבא.